סצנה ללוק של הסרבל. כן, זה הסרבל ריבודים שלי. וואו, איזו דירה מדהימה עשית פה. תודה רבה, רק חבל שהספה הורסת. תהיה רגוע לגבי הספה. אחרי שנסיים לרפל אותה, אני אביא גם כמה קריות שיתאימו לה. אל תדאג. את רוצה לשתות משהו? בוא נשתה אחר כך. תעזור לי להפוך אותה. בכיף. שנייה רגע. כן. היא אצלך? כן. שלא תבשל את זה הפעם, אתה שומע? סבבה, לא עכשיו. אל תגיד לי לא עכשיו, כי זאת הזדמנות של פעם בחיים. גם יפה, גם פרסייה וגם יודעת לרפד ספה. טוב, ביי. עמלק. ספירה שלי? כיף. 1, 2, 3. אסתר? מה קורה? הגעתם. כן. מעולה. איך הלך עם הכורסה? מעולה. מצאנו אחת בדיוק. איך לכם עם הספה? עוברת ניתוח פלסטי ברגעים אלה ממש. ויש לכם שולחן? למה ראית משהו זאת? לא, התכוונתי לפה. כן, האמת, הזמנו לך לשבע משפיעים. אז אתם תהיו 4. אל דאגה בנות, כולה חבר וחברה. הלבבות שלנו שמורים רק לכם. מה קורה לו משוגע? אהלן, יואו מודפאק. מה קורה, אחי? אביטל, תכירי עומרי וייסמן. נעים מאוד. נעים מאוד, תכירו, זמרות הבית, קברה, אסתר. נעים מאוד. נעים מאוד. היי, את לא הבחורה המהממת הזו שמעבירה איזה שיעורי ריברדנס בלווינסקי? נכון? זהו, אנחנו כל הזמן עוברות שמה ויש לנו פחד להיכנס פנימה. לא, אין מה לפחד. פשוט רק צריך להקשיב למוזיקה וזה קורה לבד. כן, כאילו הרגליים נותנות פקודות למוח. ככה. אנחנו מבינות למה את מתכוונת. טוב, חברים, תתפסו מקום. אנחנו עולות לבמה. תהנו. תודה. תודה רבה. ערב טוב. היי. Yeah, man. 1, 2, 3, go! To go, call your name three times in a row. Such a funny fun me to try to explain how I'm feeling and my pride is the one to blame. But I still don't understand just how your love can do I know. Got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your kiss got me looking so crazy right now. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Yeah! ואני אומר לכם שזה גרוע מאוד שהם הסכימו לכירוגרפיה שלו. מה קרה לך? הוא יצא מלך, זה הרבה יותר מיוחד מסטפס. כן, הוא צודק, רק זה חסר לנו שהאיראנים יראו את חיל האוויר עם הריקוד הזה. אתם לא מבינים שזה מחליש אותנו? כן, אבל האחווה בדרום מחזקת אותנו. שתיקו עם האחווה, זה מתחיל. טייס טוב הוא טייס שחייב להיות נאמן לאינסטינקטים שלו. התכונה לדעת להגיב, נכון ומהר, כתוצאה ממצב חדש שנוצר, היא אולי התכונה החשובה ביותר ללוחם בטייס. אני רוצה להזמין לבמה את אחד המוכשרים שבטייסינו, את רב סרן דדי הראל בריקוד הטייסים.
איזה מטורף. 5, 6, 5, 6, 7, go! גדול, גדול. הופה, דדי! הופה. איזה מחליש, תראה מה זה מחזק, אחי, זה מחזק! איזה גדול. אני חייב לצלם את רגע, חכו פה. אוקיי. לא לזוז, לא לזוז. בוא'נה, לא יודע שהממולאים כאלה טובים פה. אמרתי לך. גם המוסקה בת זונה. רגע, פה הצחקתי את עצמי, זה לא קרה לי. אפשר אותו שנייה? חבר'ה, מה אתם צריכים בכלל להתאבד? יש לכם פה בוננזה. מכה על חשבוני. 15,000, פחות מזה אני לא יכול לתת לך. 13,500 ואני נותן לך זמן. 15,000 ובקושי אני מרגיע. שנייה, מה עושים מחר הזה? רוצה שאני אחזיק אותה? כן, אז רגע, את צריכה פשוט לעמוד לידי קרוב, בסדר? בדיוק. יאללה, שוב. אל תיזכר, קונים הכל, תנורים, מאפשי כביסה, מכונות כביסה. יפה. אל תיזכר! איך אני? יש לך את זה. זה פעם ראשונה שלי. תן לי שנייה לפני זה, תן איזה